עם שאלה. רבי חייא ראה מדרש, נסגר במדרש, שדיברנו עליו בשעתו. מה כתוב במדרש? במדרש כתוב, פרשת בארו, שבוע שעבר, כתוב, הפסוק יעושק יעולל חכם ויאבד את לב בתנא, והמדרש שכשהחכם מתעסק בדברים הרבה, מערבבים אותו מן החוכמה. הוא משכח לימודו. אדם שמתעסק בצורך ציבור הוא משכח לימודו. השאלה של רבי חייא שאל, הרי כל מי שעוסק בצורך ציבור ואמונו, הקדוש ברוך הוא משלם שכרו. הקדוש ברוך הוא משלם שכר, אז הוא מאבד את מה שיש לו, זה השכר. אבל יש יותר מזה. אני רוצה להוסיף דבר, מדרש נוסף. יש מדרש בפרשת משפטים שהשתמשתי איתו בהספד על הרב אלישיב זכר צדיק לברכה. המדרש מביא שמי שבעצם משים עצמו כתרומו, שהוא לומד, לא מתעסק בשום דבר, לא אכפת לו בתור הציבור, המדרש אומר שכתוב עליו ואיש תרומות יערסם. המדרש מביא מייסר ברב אסי כשהוא מסתלק מן העולם. נכנס בן אחותו אצלו בצעו בוכה. רב אסי, לפני שהוא מסתלק מן העולם, יושב ובוכה. אומר לרבי, מפני מה אתה בוכה? יש תורה שלא למדת? ולימדת? הרי תלמידיך ישבו לפניך. יש גמילות חסדים שלא עשית? הרי כל מה שיש, תרא, אבוידה, כל מה ששייך עשית. ולהפך, הרי אתה התרחקת מן הדינים, לא נתת רשות על עצמך להתבלות על צורכי ציבור, לא התעסקת בצורכי ציבור. אז מה אתה רוצה? יש לך את כל מה שהאדם יכול לבקש. אמר לו, בני, עליה אני בוכה. שמא אתן דין בחשבון שהייתי יכול לעשות דינים של ישראל ולא עשיתי. זאת אומרת, הוא ברח מצורכי ציבור, ועל זה גוף הוא מצטער. כלומר, כן צריכים להתעסק בצורכי ציבור. אז אם צריכים להתעסק בצורכי ציבור, אז אסתיריה, הוא מאבד לב מתונה. אז הוא מאבד את מה שיש לו. מה פשוט? אמרתי לו ביום שישי שדיברנו, אמרתי לו דבר מעניין. למדתי חברוסה לפני הרבה שנים שנפתחה ישיבת נחלת דוד. למדתי חברוסה עם הגאון שמעון סלומון, זכר צדיק לברכה. למדנו חברוסה בלילה. היה 12 וחצי בלילה. הוא היה עייף, עיניים אדומות, פיה קצת. אני אמרתי לו, אולי הראשי ילך לישון, לנוח קצת. היה קם ב5 בבוקר, כבר היה לו חברוסה. מה הוא אמר לי? הוא אמר לי, תדע לך. הוא אומר, משנה לא נהיים תלמידי חכמים. משנה לא נהיים תלמידי חכמים. מה הפשט? הפשט הוא ככה. הפשט הוא ודאי שהקדוש ברוך הוא משלם שכרו, ושעוסק בצורכי ציבור, הקדוש ברוך הוא משלם שכרו. אבל, מצד שני לבוא ולהגיד שהוא למד, ללמוד הוא לא למד, משנה לא נהיים תלמידי חכמים. זאת אומרת, גם אם הוא אונוס, למעשה הוא לא נהיה תלמיד חכם. אלא מה? הייתה לנו שאלה, וזה דיברנו ביום שני, דיברנו על זה. הייתה לנו שאלה, אבל כתוב יששכר וזבולון, זבולון נותן, זהו, הרי הוא לא לומד. בכל אופן, יש לו שכר, מה השכר שלו? שבעצם זבולון עצמו, כשהוא מגיע לעולם הבא, לעולם האמס, אז בעצם הוא יודע ללמוד. הוא לא למד. איך פתאום נותנים לו כזה שכר, שכאילו הוא למד, אבל הוא לא למד. אז רואים מפה לכאורה יסוד, שמי שבעצם גורם ללימוד תורה, הוא כן מקבל. סתם צורכי ציבור, זה מאבד לב מתונה. אבל אחד שעוזר בעצם הלימוד התורה, שם זה כבר גדר אחר. שם באמת אין הכי נמי, הוא בעצמו נהיה תלמיד חכם, למרות שהוא לא למד שום דבר. בבוקר חשבתי עוד פעם. בבוקר ראיתי דבר מאוד מעניין. אני חושב שזה נכון וזה אמת להגיד. מה שכתוב כאן, כתוב במדרש, מה כתוב כאן? כשהחכם מתעסק בדברים הרבה, כשאתה עושה קצת בצורכי ציבור, תראה, רב אסי למד תורה, רב אסי עשה גמילות חסדים, הוא התעסק, הוא גם כן היה לו משהו בצורכי הציבור. הוא בכה שלא התעסק בצורכי ציבור. זה כשזה קצת. אבל כשזה הרבה, זאת אומרת שמטיל הרבה זמן לצורך הסקונס,
זה כבר בעיה אחרת. אז אני רוצה להגיד לכם, שני הרבנים החשובים, הרב לייביש והרב יחיאל, שניהם עוזרים לאוילום והתורה של ארצות הברית. דואגים בקשרים עם הממשל לקבל כל מיני אפשרויות כספיות לטובת בני תורה. אז להם ודאי, אפילו שהם עוסקים בצורכי ציבור, ולכאורה היו צריכים לשכח את תלמודום, אבל אנשים כאלה שעוסקים, כמו שדיברנו קודם, כמו יששכר וזבולון, שמחזקים את עצם הלימוד תורה, לאנשים האלה ודאי שהקדוש ברוך הוא יעזור, שגם אם הם לא למדו, ברוך השם, אני רוצה להגיד לכם, אני יודע, הייתי בטוח שרבי יחיאל יבוא עם החברוסה שלו. יש גם כאלה, החברוסה שלו מארצות הברית. הם נוסעים מפרקווי כל בוקר למנהטן, ועל הרכבת יש חברוסה. יש חברוסה. הוא מגיע לפה, החברוסה הגיע איתו, והם יושבים ולומדים פה. זאת אומרת, זה לא שהם לא לומדים. אבל הקדוש ברוך הוא יעזור לשניהם, שחס וחלילה, למרות שהם עוסקים לצורכי ציבור, עושים את זה בצורה הטובה ביותר, שהקדוש ברוך הוא לא ישכח את לימודם. אדרבה, בגלל שהם נותנים לעולם התורה, שהקדוש ברוך הוא יעזור, שהם בעצמם ידעו את כל התורה כולו. Ach ja, aber